שלום רב. באחת השיחות המעניינות בין שני מלומדים ישראלים, פרופסור אבי רביצקי ופרופסור ישעיהו ליבוביץ', פנה פרופסור רביצקי לפרופסור ליבוביץ' ושאל אותו, תראה, אתה ידוע מחד כמעריץ גדול של הרמב"ם, מצד שני כמי שדוחה את ההשקפה המשיחית ביהדות וקורא לה משיח יבוא, כלומר כל משיח שבא הוא משיח שקר. והנה הרמב"ם באחד מ-13 העיקרים שהוא מונה לגבי היהדות, הוא מונה את עיקרון ביאת המשיח. ואגב, במסגרת אותו עיקרון, הוא אומר בין היתר כך, שיגיע מבית דוד, והוא גדול מכל המלכים. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. ואף על פי שהתמהמה, עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. איך אתה משלב את הסתירה שבין הדברים, שבין דחיית אותה ציפייה למשיח שיבוא, כן? לבין אותה קביעה של הרמב"ם שביאת המשיח היא אחת מעיקריה של היהדות. ופרופסור ליבוביץ' ענה לו, תשמע, אמנם הרמב"ם משוחח על המשיח ורואה בו כאחד מהעיקרים של היהדות, אבל הוא עושה את זה בהקשרים, או בעיקר בהקשרים של נחמה, של הצלת נפשות, כגון באיגרת אל יהודי תימן שנרדפו כדי לתת להם תקווה, כדי למנוע מהם לעזוב את היהדות. ועל כך אמר לו פרופסור רביצקי, זה טיעון שהוא קצת לא משכנע, ואני הייתי אומר יותר מכך. אני סבור שכשם שמשה רבנו טעה, ובמקום לדבר אל הסלע הוא היכה בסלע, ולכן הוא לא נכנס לארץ המובטחת, וכמובן שאני אדרש למשמעות המופתית של האירוע הזה, של הסיפור הזה שהתנ"ך מספר, לסיפור הזה שהתורה מספרת לנו, הרי שמן הסתם גם משה שאחריו, רבי משה בן מימון, טעה, ואין שום בעיה לבוא ולומר שהוא טעה. ביאת המשיח היא אמנם אחת מעיקרי היהדות, אבל תורת ביאת המשיח היא לא רק טעות, אלא היא שגיאה שסותרת את יסודות האמונה היסודית, את יסודות האמונה העברית, שהאמונה הישראלית הולכת ממנה הלאה. ואכן, אותה השקפה משיחית היא כמובן משותפת לכלל הדתות הסובייקטיביות, ודאי ליהדות, ודאי לנצרות, שכשלעצמה נקראת משיחיות, כן? קריסטיאניטי, מהמילה קרייסט, כן? באמת בנצרות שרואה בישו כמשיח, שאומנם קם לתחייה 3 ימים אחרי שנצלב, אבל גם באחרית הימים יגיע שוב, כן, כדי לגאול את העולם. אנחנו רואים גם באסלאם מסורות דומות, כן? אם כי יש לציין שלא בקוראן, אלא דווקא בחדית', כן? כי בקוראן לא נזכר משיח. למעשה רואים במוחמד כנביא האחרון, כן? שגם מדבר בשפה של, בלשון רבים בקוראן, כן? וכדומה, וגם עולה לשמיים באיזשהו מובן, כן? וכדומה, שזה גם איזשהו יסוד של השקפה משיחית של איזשהו גואל אחרון, כן? אבל בחדית' מדובר על, באחרית הימים, על משיח שקר ועל ישו ועל המשיח שיגאל את העולם ויכונן את האסלאם בכל העולם, כן? המהדי, מה שנקרא וכדומה. כל אלה, גם ביהדות, גם בנצרות, גם באסלאם, בדתות הסובייקטיביות, אלה הן גישות של איזושהי ציפייה למתווך, או שהיה ויבוא, או שיבוא וכדומה, איזשהו מתווך שהוא זה שיגאל את העולם על פי דרכן. ובכן, לא, זו גישה שהיא סותרת את גישת היסוד, שסותרת את האמונה היסודית, את האמונה העברית, את האמונה הרציונלית המופתית, ואת ההתפתחות הנעלה שלה, כן, במסגרת האמונה האוניברסלית, את האמונה הישראלית, מפני שהגאולה לא מצויה בידי איזשהו מתווך שאנחנו אמורים לחכות לו, לא מצויה באיזשהו שליט, בידי איזשהו שליט שישליט את אותה דעת סובייקטיבית וכדומה, אלא היא מצויה בידי כל אחת ואחד מאיתנו, כשאנחנו מכריעים ללכת בדרך מהחושך אל האור, מהשגיאה אל דרך האמת, מהרצון לעוצמה
לרצון לאמת, לעבודת אלוהים, שהוא האמת כולה, שהוא המציאות כולה, כן? להליכה בדרך האמת, להליכה בדרך האמונה התבונית, האוניברסלית, בדרך האמונה שמשלבת גם את הצדק באזור מותניו, וגם את האמונה באזור החלוציות, כן? המתמדת בדרך האמונה הישראלית. למעשה, המקור של המילה משיח מצוי בתורה במקום אחד בלבד, בהקשר של הכהן המשיח, כן? שמושך שמן על הדברים וכדומה. ולאחר מכן אנחנו רואים את המונח משיח בתנ"ך, כשהוא מחובר למלכים הגדולים, כלומר לשאול, לדוד, לשלמה, ולאחר מכן גם לקורש, כן? וכשאנחנו מסתכלים בהתבוננות של התורה, במלוכה, במלכים, אנחנו רואים לא רק הסתייגות, אלא הזרה מפני אותו מוטיב שלטוני, מפני הליכה כפי שהגויים הולכים, כן? אחר מלך שיקח נשים וסוסים וכדומה. ויותר מכך, אם אנחנו מתבוננים בהתבוננות המקראית במלוכה, אנחנו רואים לא רק הזרה, אלא תחייה, למעשה תחייה מוחלטת. אנחנו רואים את זאת לגבי שאול המלך, אנחנו רואים את זה לגבי דוד המלך, עם כל החטאים שלו וכדומה. אנחנו רואים את זה ודאי לגבי שלמה, שבסופו של דבר עם 1000 נשים הולך אחרי האלילות, ולאחר מכן בימי בנו, איך הוא אומר, אבי ייסר אתכם בשוטים ואני אייסר אתכם בעקרבים, והמלוכה נקרעת, ובסופו של דבר ההידרדרות של המלוכה, בוודאי בישראל, בוודאי ביהודה, שבין היתר מובילה לחורבן, עם ההקשרים של העבדות וכדומה, כפי שירמיהו הנביא מזהיר, וכפי שקורה בסופו של דבר בפועל. וכאשר שואל פרופסור אבי רביצקי את פרופסור ישעיהו ליבוביץ', תראה, אחד הפרקים הנוראים מבחינתו בתנ"ך הוא הפרק שמדבר על צוואת דוד. כי מה עושה דוד בצוואתו? אומר לבנו שלמה, תשמע, תהרוג את זה ותהרוג את זה ותהרוג את זה, ואפילו תוציא להורג את יואב בן צרויה, שר הצבא הנאמן שלו, מטעמים כאלה ואחרים של הפוליטיקה והתככים באותם זמנים. ועונה לו פרופסור ליבוביץ', אני חושב שזה אחד הפרקים הנפלאים בתנ"ך. מדוע? מפני שזה מראה לנו שאפילו דוד, נעים זמירות ישראל, מושחת בגלל השלטון. לדעתי יש לתמוע על כך בכלל, מפני שזה כל כך ברור וכל כך מובן לנו, איך אומרים, אל פינו, שכל מלוכה כלשהי, כל שלטון יחיד כלשהו, לפי התורה, לפי התנ"ך, הוא שלטון שמוביל בסופו של דבר לאבדון. כאשר אנחנו רואים את דוד המלך שמתאהב בבת שבע, רואה אותה על הגג, כן, מתרחץ וכדומה, ואז הוא שולח את בעלה אוריה החיתי כדי למות בקרב. ולאחר מכן משפט כבשת הרש. מה ניתן יותר לומר על מלך מאשר חטא ופשע מסוג זה, שכמובן משליך לאחר מכן על כל ביתו, כדי להבין שאותו מושג של מלך, ודאי החיבור של המושג מלך משיח, נדחה מיני ובי, הן על ידי התורה והן על ידי התנ"ך. שמזהיר אותנו במפורש מפני מלוכה, ואין בה שום מושג מהסוג הזה של משיח, ואף להפך כפי שנראה. כשאנחנו מתבוננים בנביאים האחרונים, בגדולי הנביאים, אז אנחנו רואים את היסודות של אותה השקפה משיחית, במיוחד אצל ישעיהו, בפרקים נפלאים של ישעיהו י"א, וגם של הספר של ישעיהו נ"ב, וישעיהו נ"ג, באמת פרק פנטסטי ונפלא, שהשפיע על כלל האנושות, וכך נאמר בין היתר בפרק י"א, ושוב זה לפי הספירה המקובלת שמקורה הוא נוצרי, כן. ויצא חוטר מגזע ישי. ובכן, אנחנו כבר במשפט הראשון הזה של באמת אחד הפרקים המכוננים לגישת המשיחיות, כן? אנחנו רואים התרסה מול אותה טענה שמשיח יבוא מבית דוד וכדומה. ומדוע? כשנאמר לנו ויצא חוטר מגזע ישי, לא נאמר לנו ויצא חוטר מבית דוד, וישי כידוע לא היה מלך, וגם אם אנחנו נקבל את הטענה שמדובר באבא של דוד, הרי לישי היו עוד ילדים, וזו בהחלט התרסה, אם כי מרומזת מן הסתם וזהירה,
אל מול אותה השקפה של בית דוד וכדומה. ואם אנחנו מסתכלים על הפסוק הזה ברבדים יותר עמוקים, אז אנחנו יכולים לראות שהמילה ישי יש בה את המונח יש, ויש את המונח יהובה. כלומר, זו גישה שונה לחלוטין מאותן גישות שמצפות למשיח בן דוד, כן. וכפי שאנחנו נראה בפרק הזה, וגם בפרק ספר נ"ב ופרק נ"ג, אין ולו פעם אחת את המילה משיח, וגם אין ולו פעם אחת את המילה מלך. ובכן, ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה, ונחה עליו רוח יהובה. עכשיו אתם תראו כאן איך זה מתקשר לראשית בראשית, לפרק א' בבראשית, הן לרוח אלוהים, פה זה רוח יהובה, כן? וישר בכלל משתמש בעיקר במונח יהובה. אם כן אנחנו נראה בפרק נ"ג שהוא משתמש גם במונח אלוהים, וזה מאוד מאוד מעניין. ובכן, ונחה עליו רוח יהובה, שזה כמובן מושג נבואי, וזה שוב מתקשר לפרק א', לראשית פרק א' בספר בראשית. ומהי אותה רוח יהובה? כפי שאמרתי לכם בשיחות הקודמות, זאת רוח חוכמה ובינה. כלומר, גם רוח של ידע וגם רוח של הבנה. רוח עצה וגבורה. והנה תראו איך שהדברים מתקשרים. גם מה ששוחחנו עליו לגבי רוח אלוהים, גם מה ששוחחנו עליו לגבי הגבורה של המעבר באמצעות התבונה, באמצעות האמונה התבונית מהחושך אל האור. ואז הוא אומר, רוח דעת ויראת יהובה. הנה גם האור מתקשר לנו. כלומר, באמת החוכמה העילאית, החוכמה האמונית העילאית ביחד עם גבורה, והיא מצויה באותו חוטר מגזע ישי. כלומר, התפתחות אחרת שתתפתח מאותה ראשית, שההמשך שלה היה המשך שגוי. ושוב הוא ממשיך עם מוטיב האור. והריחו ביראת יהובה, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח. כן, אנחנו באמת רואים כאן את ההתפתחות, את ההתפתחות התבונית, את ההתפתחות המופתית, כאשר ההולכים באמונה התבונית לא פועלים לפי משמע אוזניהם בלבד. כלומר, לא נעשה ונשמע, נעשה אחרי זה נשמע וכדומה וכו', אלא הם פועלים בתבונה עילאית, מתוך הוכחה, מתוך מופת, ולא מתוך ציות וקבלת דברים באמצעות מתווכים וכדומה. ושפט בצדק דלים. כלומר, מוטיב הצדק, כפי שאנחנו נראה כאן גם בהמשך, הוא מוטיב מרכזי בהליכה בדרך האמת. והוכיח במישור לענבי ארץ. כלומר, אנחנו רואים כאן את הקשר שבין הרוח לבין החומר, בין ההתבוננות על העושר לבין המהות של האמונה התבונית שהולכת עם הצדק, עם המוסר ועם האמונה התבונית הנעלה. ואנחנו שוב פעם רואים את המוטיב של ההוכחה, אבל אנחנו גם רואים את המוטיב של היושרה, של היושר במישור. וזה מתקשר בצורה מאוד מעניינת לשם של האמונה המופתית, האמונה הישראלית. ומדוע? מפני שכפי שאנחנו יודעים לפי התורה, ואני כמובן אדרש לזה בהמשך, הרי שכשיעקב יוצא מרחם אמו, הוא אוחז ברגל של עשיו, ולכאורה בגלל העובדה הזו הוא עוקב אחריו, ושמו נקרא יעקב. אבל מעבר לזה, יעקב פועל בראשית דרכו באורח של מרמה, לא באורח של יושרה עם נזיד העדשים וכדומה, כן, שהוא לוקח את הבכורה לעשיו וכדומה וכדומה, וכמובן לא ידרש לזה כרגע, ולאחר מכן הוא סובל מלבן
שזה משחק מילים של לבן נבל, כן, הרמאי וכדומה, כן, ואז לפני שהוא פוגש שוב את עשיו, הוא נותר בלילה לבדו, ונאבק עם איש, ששוב, אני לא אכנס כרגע לפרשנות של זה, ולאחר מכן נאמר לו, לא יקרא מעתה שמך יעקב, אלא ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים, ותוכל. אבל פה ישנו משהו מאוד מעניין, כדי שאנחנו מכירים את הביטוי אצל הנביאים, והיה העקוב למישור, וכמובן שהתנ"ך הוא במקור, הוא לא מנוקד, הניקוד הוא מאוחר יותר, הוא רק במאה העשירית לספירה או משהו כזה, תשיעית עשירית לספירה, והמוטיב הזה של מי יעקב, שזה גם לא רק עקיבה, כן, לא רק הליכה, אלא גם משהו שהוא עקום, שהוא לא ישר, אלא יושרה, כן? שזה גם ישראל, אבל זה גם ישר אל, כן? הוא מוטיב מרכזי בהליכה באמונה המופתית. מוטיב של תבונה, מוטיב של דת, מוטיב של יושרה, של יושר, של הליכה, מהחושך אל האור, מהשגיאה, אל עבר דרך האמת, בצורה מופתית, בצורה אוניברסלית, באופן ישראלי. ואז הוא אומר, ויקע ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע, או אפילו ימית רשע, כי הרי זה לא מנוקד. לכן אנחנו רואים פה באמת את הקונטרה, את ההתרסה, אל מול ההכאה בסלע, אל מול השלטון, אל מול המלוכה, שהמוטיב המרכזי שלהם הוא כמובן אלימות, כפי שאנחנו גם ראינו בצוות דוד, כן, תהרוג את זה, תרצח את, תהרוג את זה, תהרוג את זה וכדומה, אפילו את יואב בן צרויה. אבל פה אנחנו רואים, לא, הפעולה העילאית של ההתקדמות העילאית באמונה המופתית היא לא מכות אלימות, כן? אלא היא התבונה העילאית, אלא היא הפעולה מול החומר, ויקע ארץ. ויקע ארץ בשבט פיו, לא בשבט פיזי, אלא בשבט פיו, וימית רשע. וברוח שפתיו ימית רשע או ימית רשע. ואז בא הפסוק המכונן באמת באמת אחד הפסוקים המפורסמים במקרא, אחד הפסוקים המפורסמים בתולדות האנושות, שהוא בא באופן סיבתי. אתם רואים איך הוא בונה את הדברים באופן מופתי וסיבתי, ואז הוא אומר לנו כך, והיה צדק אזור מותניו, כלומר במתינות, באמצע של הגוף, כן? הצדק הוא בדרך האמצע, אבל הצדק הוא מוטיב, והצדק הוא מוטיב מרכזי באמונה המופתית, הוא מוטיב מרכזי מפני שמבחינה תבונית הוא נגזר ממנה בהכרח. והאמונה אזור חלציו, כלומר האמונה מתקדמת באורח של חלוציות, כלומר אנחנו רואים פה גם את הצדק וגם את האמונה באורח כאשר הצדק באורח מתון, והאמונה באורח של חלוציות מתמדת, מכיוון שאנחנו לעולם לא יכולים להגיע באמת למציאות אלוהים. אנחנו לעולם לא יכולים להגיע לעבודת אלוהים המוחלטת, כיוון שאנחנו לעולם, אנחנו בני אדם, ולעולם לא נגיע לאמת המוחלטת. אבל התכלית שלנו היא בהחלט ללכת לעבר דרך האמת, באורח של צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. ואז הוא פונה באמת לדיכוטומיה, אז הוא פונה באמת לקשר בין החוזק לבין החולשה לכאורה וכדומה, כן, וגם בהקשר של שלטון, והוא אומר לנו כך, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדיר בץ, ועגל וכפיר ומרי, עגל זה כמובן התרסה על האמונות האליליות וכדומה, כן? ועגל וכפיר ומרי, כלומר החיות החזקות ביותר והחיות החיות החלשות ביותר מבחינה פיזית, ועגל וכפיר ומרי יחדיו. ונער קטון נוהג בם. כפי שאנחנו רואים, הפרק הזה, שהוא אחד הפרקים היסודיים לתורת או להשקפת המשיחיות, הוא פרק שמתנגד לחלוטין למשיחיות, שמתנגד לחלוטין למלך משיח וכדומה, אלא בדיוק להפך. הוא מדבר על כך שהשלטון יהיה על ידי נער קטון. מדוע? מפני שהאנשים, אלה שמצויים בדרך האמת, הם יהיו
רוח של תבונה, של גבורה, של דעת וכדומה וכדומה. הצדק יהיה אזור מותניו, האמונה תהיה אזור חלציו. ובכן, של מי תהיה האמונה אזור חלציו? של מי יהיה הצדק אזור מותניו? לכך אני אדרש כעת בניתוח הקצר של הסיפא של פרק נ"ב ושל פרק נ"ג הנפלאים, שאף הם מיסודות אותה אמונה משיחית, שהיא אמונה מוטעת לחלוטין אל מול אמונת היסוד. איך מתחילה אותה התייחסות שהיוותה גם היא יסוד לאותה תורת משיחיות? הנה אומרים לנו, הנה ישכיל עבדי, פשוט נפלא. לא אומר הנה ישלוט עבדי, זה לא כיבשו את הארץ וכדומה, זה לא היו מלכים על העולם וכדומה, לא, הנה ישכיל עבדי. אנחנו מדברים על השכלה, אנחנו גם מדברים על נאורות, אנחנו מדברים על תבונה עילאית, על תבונה אמונית, על אמונה ישראלית. הנה ישכיל עבדי, ירום ונישא וגבה מאוד. ובכן, מתוך מה הוא ירום ונישא וגבה מאוד? מתוך ההשכלה, מתוך אותה דרך של אמת, מתוך אותה התעלות עיונית, התעלות תבונית, שלאחר מכן היא תהא התעלות של כלל החברה, שהיא מתחילה מאותו מעבר, מהחושך אל האור, מהשגיאה אל דרך האמת, כן? אותה דרך של דעת, אותה דרך של תבונה עילאית, אותה דרך של גבורה על ידי התבונה העילאית, אותה דרך אל עבר דרך האמת, אל עבר עבודת אלוהים, עבודת האמת. ואז הוא מתחיל את התוויית היחס בין מי שמצוי בדרך הזאת, או מי שמצויה בדרך הזאת, לבין הסביבה, לבין החברה. כאשר שממו עליך רבים, כן משחת מאיש מראהו, ותוארו מבני אדם. כלומר, בהכרח ההתעלות הזו, ההשכלה הזו, היא בד בבד מזמינה השתוממות, כן, תימהון לגבי אותה התעלות, דחייה לגבי אותה התעלות, ואפילו דברים הרבה יותר גרועים, כן, השתקה, ביזוי, השפלה, אם לא דברים אחרים, כן, בתחילת הדרך בוודאי. בתחילת הדרך בוודאי, ואנחנו נראה את זה ביתר סט בפירוט בפרק נ"ג, שהוא המשך ישיר לסיפא הזאת של פרק נ"ב. ואז הוא אומר, כן יזה גויים רבים. עליו יקפצו מלכים פיהם. כי כאשר לא סופר להם ראו. ואשר לא שמעו התבוננו. הנה אנחנו רואים כאן את מה שאמרתי לכם גם בראשית השיחות האלה, בראשית השיעורים האלה, שאתם תשמעו כאן את מה שלא שמעתם מעולם, כן? אתם תשמעו כאן את מה שחיכו לו הרבה שנים, אלפי שנים, כן? את ההתבוננות, את ההתבוננות התבונית, לא את הציות, לא את השמיעה, אלא את לא את מה שלא ראיתם ולא שמעתם, אלא את מה שאתם מתבוננים בו, את מה שאתם מגיעים אליו מתוך התבונה העילאית, מתוך התבונה המופתית, האוניברסלית, מתוך התבונה הישראלית. ואז הוא עובר לפירוט של הדברים, ושוב המוטיב של השמיעה, שהוא מזכיר לנו שוב את הנעשה ונשמע. לא נעשה ונשמע, כי הנעשה ונשמע זה נכשל, כן? אלא נבין ונעשה. מי האמין לשמועתנו? ושוב, המוטיב הזה של החיבור בין האמונה לבין השמועה, כן? מי האמין לשמועתנו? וזרוע יהובה על מי נגלת? ובכן, כאן אנחנו נראה מהי אותה זרוע יהובה. האם זרוע יהובה היא הכוח, היא מכות, כן, היא כיבוש וכדומה, או שזרוע יהובה האמיתית, או שזרוע יהובה, הוא מתקשר לזרוע יהובה, ולמעלה מכך, זרוע אלוהים, כן, האמיתית, המהותית, המופתית, היא משהו אחר לגמרי. לא גאולה על ידי אדם אחד, על ידי שליט, על ידי בן דוד, אלא משהו אחר לגמרי. ויעל כיונק לפניו,
הוא כשורש מארץ צייה, כלומר הוא בא מתוך היסודות, בא ארץ בחומר שהוא מדבר כרגע, כן? שהוא מדבר של טעות, שהוא מדבר של שגיאה, שהוא מדבר של חושך. ותשימו לב גם בהמשך של הפרק הנפלא הזה, עד כמה הפרק הזה הוא ממש לא מיסטי, אלא הוא סופר רציונלי, אלא הוא רציונלי בצורה מדהימה, פשוט בצורה מדהימה. לא תואר לו ולא הדר, לא בן של מלך, לא בן לצאצא של מלכות דוד וכדומה וכדומה וכדומה, אלא לא תואר לו ולא הדר, ובהכרח לא תואר לו ולא הדר, מאחר והוא הולך אל מול השגיאה הכוללת, כן? ולכן השגיאה הכוללת לא נותנת לו תארים ולא נותנת לו הדר, אלא בדיוק להפך. ואכן, ונראהו ולא מראה. ונחמדהו נבזה וחדל אישים. כלומר, אנחנו רואים בו, ושוב, החלוקה פה היא קצת בעייתית מבחינת הטקסט, אבל אנחנו רואים בו אחד שהוא חדל אישים, אחד שאנחנו בזים לו, כן? וגם שימו לב למוטיב של הנחמדהו, אנחנו נראה את זה גם לאחר מכן, בהתבוננות הסובייקטיבית אל מול ההתבוננות האובייקטיבית, אל מול ההתבוננות המופתית, כן? ונראהו ולא מראה, כן? הראייה שלנו, הראייה הזאת היא ראייה סובייקטיבית, ואכן נאמר ונחמדהו, שזה מונח סובייקטיבי ולא מונח אובייקטיבי, כן? בצורה מובהקת. איש מכאובות וידוע חולי, כלומר הוא בהכרח ביחס שהוא מקבל, כן, ובדרך הקשה שבה הוא או היא פוסעים, כן, בהכרח הם אנשי מכאובות וידועי חולי, גם מבחינת ההתבוננות בהם וגם מבחינת מה שמתחולל בתוכם בגלל היחס אליהם, בגלל היחס של הביזוי, של ההשפלה, של ההשתקה וכדומה, כשהם פוסעים בדרך החדשה ישנה אל עבר דרך האמת. וכמסתר פנים ממנו ולא חשבנו. שימו לב לקשר שבין ההתבוננות הסובייקטיבית לבין המחשבה, כן? לא חשבנו, באמת, כי אתם לא חושבים כמו שצריך, כן? כי אתם מצויים בדרך סובייקטיבית, כי אתם מצויים בדרך השגיאה. לכן אתם רואים את מי שמצויים בדרך האמת, כן, נבזים וכדומה, ואולי אתם גם, וגם אם אתם, ועל אחת כמה הרשעות שלכם, אם אתם יודעים שמישהו מצוי בדרך האמת, ואתם מבזים ומשפילים ומשתיקים אותו. אכן חוליינו נשא ומכאובנו סבלם. בהכרח, כן, אותו חולי, אותו מכאוב שמצויים, שהם נגזרת של השגיאה, מי שסובל אותם הוא מי שפוסע בדרך האמת, והוא סובל מאלה שסובלים אותם, מאלה שמצויים בשגיאה, בחולי, במכאוב, הלכה למעשה, גם אם הם לא מודעים לכך, כן. ואנחנו חשבנו מוכה אלוהים ונגוע. כלומר, ההשקפה, השגיאה, רואה בו דווקא מי שמוכה על ידי אלוהים, ופה מעניין שישעיהו נכנס למונח של אלוהים ולא למונח של יהובה, שאליו הוא בדרך כלל נכנס, כן? אבל אנחנו חושבים אותו שהוא מוכה אלוהים, בעוד שהוא זה שנמצא בדרך אלוהים הדואר, מפני שמי שמסתכל על אנשי האלוהים, כן, על בני האלוהים, בתוך השגיאה, רואה בהם את התימוניים, את המשוגעים וכדומה, כן, ובז להם, בזים להם וכדומה, משפילים אותם, משתיקים אותם וכדומה, ושוב אנחנו רואים פה את ההתבוננות הרציונלית באותם אלה שפוסעים בדרך האמת, אל מול, בוודאי אל מול חברה שמצויה בשגיאה, שמצויה בדרך השקר, שמצויה בדרך הלא נכונה, הלא ראויה, שגם מובילה בסופו של דבר לאסון. והוא מחולל מפשענו ומדוכא מעוונותינו. יש פה גם את המוטיב של הפשע וגם את המוטיב של העוון, והמוטיב הזה של הפשע ושל העוון מצוי אצל אלה שמצויים בדרך השגיאה ומדכאים את אלה שהולכים בדרך האמת, כן? אלה שהולכים בדרך האמת לא בדרך של כוח, אלא בדרך של תבונה. מוסר שלומנו עליו. שוב, אנחנו רואים כאן את החיבור בין האמונה, בין התבונה לבין המוסר. ודאי שהמוסר וגם האמונה שמחוברים זה בזה, הצדק והאמונה, כן, הם מצויים על כתפי אלה שהולכים בדרך האמת, אל עבר האמת, שלעולם לא תוסע, כן.
ובחבורתו נרפא לנו. כלומר, אלה שאנחנו מדכאים אותם, שהם בני האלוהים שמצויים בדרך האמת, כן? החבורה, הפצע שלהם, הוא המרפא בסופו של דבר. כי אם הם יעצרו, אם הם יפסיקו, אז מה שיקרה להם בסופו של דבר, זה שכולם, כן? כולם יהיו בדרך האסון. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו. ובכן, אנחנו רואים פה באמת ההתייחסות של הסובייקטיביזם, כל אדם כפי שהוא רואה, האמת היחסית כדומה, אל מול ההליכה בדרך האמת, אל מול ההליכה התבונית הנעלה, אל מול ההליכה האמונית התבונית הנעלה, שדרכה היא דרך של דיבור, היא לא דרך של אלימות, אל מול אלה שמצויים בשגיאה, שבדרך כלל דרכם היא גם דרך של אלימות, של שלטון, של כוח וכדומה. כלומר, היחס שבין הרצון לעוצמה לבין הרצון לאמת. ויהובה הפגיע בו את אבון כולנו. מדוע? זה שאנשים שהולכים בדרך הסובייקטיבית, אנשים שהולכים בדרך השגיאה, הרי מי שהולך בדרך האמת כנגד כל הסיכויים, כנגד כל הקשיים, כן? הוא זה שמוסר שלומם של השוגים מצוי עליו. הוא זה שאבון כולם מצוי, המפתח להצלתם מצוי בידיו. ניגסו ולא נענה, ולא יפתח פיו. כסה לטבח יובל, וכרחל לפני גוזזיה נעלמה, ולא יפתח פיו. מעוצר וממשפט לוקח, כי הרי המשפט, כן, והעצירה שלו, כן, היא חלק אינטגרלי מהמאבק נגדו על ידי אלה שמצויים בדרך השגיאה ולא בדרך האמת, בדרך העוצמה ולא בדרך הרצון לאמת. ואת דורו מי ישוחח? כן, הנה המוטיב. הנה המוטיב, לא פרק של משיחיות, אלא פרק של שיחה. לא פרק של משיח, אלא פרק של משיח, של משיחה, של משיחים, של שיח. פרק של דיבור, פרק של תבונה, לא פרק של שלטון, לא פרק של שלטון אלים, לא פרק של מלוכה, אלא פרק שדן בכל אחת ואחד מאיתנו. כי נגזר מארץ חיים, מפשע עמי נגע למו. כלומר, הוא בא מתוך אותו מוטיב, אנחנו נראה את זה לאחר מכן בפרשת גן העדן, כן, של עץ החיים, הוא בא מהחומר שהוא חיים, כן, הוא בא מהחומר, הוא לא בא מאיזה משהו, הוא לא בא זה לא איזושהי אידאה אפלטונית וכדומה, הוא בא מהחומר אבל של החיים, לא מהחומר שהולך לעבר המוות, לעבר האסון, לעבר השגיאה, כן. והוא בא מהפשע של החברה, כלומר זה הקונטרה לפשע של החברה, מפשע עמי, כן, נגע למו, כן, מהפשע של החברה הוא מגיע. זה הכוח הנגדי אל מול האסונות, אל מול הפשעים, אל מול השיגונות, אל מול ההתעמרות של אדם ברעהו, כן, זהו המאבק אל מולם, המאבק המופתי, התבוני העליון, המאבק האמוני תבוני העליון, המאבק האובייקטיבי, המאבק המופתי, המאבק הישראלי. ויתן את רשעים קברו ואת השיר במותיו. עכשיו אנחנו רואים כאן בהחלט את הקשר שבין הרשעות לבין העושר. יש כאלה שחשבו שמשיח אמור להיות עשיר. ובכן, זה בדיוק להפך. כן? הוא הולך נגד הניצול, נגד החטא, נגד הפשע, נגד השגיאה, שהיא בהכרח שגיאה גם בתחום הצדק והמוסר, שהיא בהכרח שגיאה אל מול העוני, כן, של העשירים שמנצלים את העניים וכדומה. וכאן ישנה הגבלה מפורשת בין הרשעות לבין העושר באותה חברה שמצויה באותה שגיאה. הלא חמאס עשה, ולא מרמה בפיו, כן? הוא סובל בגלל הרשעות, הוא סובל
בגלל החברה, אבל הוא לא מפסיק, הוא ממשיך, או שהיא ממשיכה, והולכים בדרך האמת, מפני שזהו ייעודו, זו תכליתו של האדם התבוני, האדם המופתי, האדם הנעלה, האדם האמוני תבוני, האדם הישראלי. ויהובה חפץ צדקו החולי. כן? זה ברור, שוב, המציאות הרציונלית, כן, מובילה למצב הזה. אם תשים אשם נפשו, יראה זרע יאריך ימים. וחפץ יהובה בידו יצלח. כלומר, ההתאמרות, ההשפלה, הנבזות, כדומה, ההליכה מולו, לא רק שהוא לא אין מרמה בפיו, אלא שהוא זה שמוביל לדרך האמת להצלת האנושות, או שהיא מובילה, כן, כדומה, כן, הם בהכרח נגזרת של אותה הליכה בדרך האמת, כן, מבחינה לוגית, למשל אנחנו יודעים שישנם סיפורים רבים של מדענים, בגיל 20 ומשהו, כן, גילו תגלית מדהימה, ובמשך 50 שנה ראו בהם מוזרים ומשוגעים, עד שהבינו, עד שראו מבחינה לוגית, מבחינה תבונית, שהם צדקו, ואז הם גם קיבלו פרס נובל, יש סיפורים כאלה מפה ועוד להודעה חדשה. יש גם כאלה שלא ראו את ההכרה בהם בחייהם וכדומה. אבל אנחנו רואים כאן את אותו רגע של תפנית שהוא בהכרח יגיע. הוא בהכרח יגיע, מפני שהתבונה, הפוטנציאל לתבונה, מצוי אצל כל אחת ואחד מאיתנו. וברגע שאנחנו מכירים בהליכה בדרך האמת, אז מתהפך הגלגל. אז מי שדיכאו אותו או אותה, אז מי שהשפילו אותם או ביזו אותם או השתיקו אותם וכדומה, ואפילו גרוע מכך, כן, כי הם היו בדרך, כי הם הלכו בדרך האמת, בדרך ודאי דרך האמת במדע, דרך האמת במוסר, דרך האמת באמונה התבונית, כן? אז בסופו של דבר הגלגל בהכרח מתהפך כשאנחנו מכירים באותה דרך, ואנחנו נכיר באותה דרך, כי זאת דרך האמת, וכך אנחנו בנויים מבחינה תבונית, מבחינה אמונית, מבחינה תבונית, בכל מישורי המחשבה, בכל מישורי החיים, שהיא מבדילה אותנו אל מול שאר היקום הידוע לנו. כן. וכשאנחנו מתבוננים בתופעת המשיחיות ביהדות וגם במקומות אחרים, אנחנו רואים שמה שנלווה לה הוא פעמים מה שנלווה לה הוא בעיקר אסון. מדוע? זה שזו תופעה שגויה. זו תופעה שהיא מנותקת מהיסודות, היא תופעה לא מופתית, היא אפילו תופעה בעלת מרכיבים מיסטיים, ואנחנו יכולים לראות זאת למשל בבר כוכבא, כאשר האליטה הדתית בישראל ראתה בו איזשהו משיח, בר כוכב, כן, בן של כוכב. בסופו של דבר התברר שאותו שליט אלים, כן, התגלה כבר כוזיבא, והוביל לאחד האסונות הגדולים בתולדות העם היהודי, ולכ-2000 שנות גלות, כן? אנחנו רואים את זה לאחר מכן באותו משיח שקר ששבתאי צבי, יש עוד דוגמאות, אנחנו יכולים לראות את זה גם בימינו, באותה השקפה של איזושהי חסידות, שהמנהיג שלה, איזושהי אימפריה שגם עושה דברים טובים, אבל רואה במנהיג שלה, כן, כאיזשהו מלך משיח, וכך מציגה אותו בראש חוצות. ובין היתר אומרת לגביו, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. ובכן, כל אותה השקפה שגויה, שיכולה להיות גם רבויה במעשים טובים כאלה ואחרים, כמו שפילנטרופיה יכולה להיות רבויה במעשים טובים, אבל בסופו של דבר, באורח כללי, היא מובילה לאסון, כשם שכל אליטה דתית, כן, חוברת לשלטון, במקום לאתגר את השלטון, ורואה במישהו כאיזשהו מנהיג, במיוחד במישהו שהולך בדרך של הון שלטון, במיוחד במישהו שהולך בדרך של העדפת העשירים על פני העניים, במיוחד בדרך שהולכת אחרי מישהו שהורס את הרווחה, כי בניגוד מוחלט ליסודות, או שהולך בדרך מדינית וביטחונית, שהיא דרך לאומנית, שהיא דרך קיצונית, שהיא דרך שמנוגדת לחלוטין ליסודות התורה, אז בסופו של דבר מגיעים בהכרח לאסון. בד בבד כאשר את אלה שמבקשים לצאת מאותה דרך, מבזים, משתיקים, משפילים, עם כל ההשלכות של כך, לגבי מה שדיברתי עליו. לכן הגאולה לא מצויה בידי איזה אישיות שהיא, קודם אולי זה בן יוסף, אחר כך זה בן דוד, ואחר כך דומה. כל ההשקפות האלה שהן השקפות שאולי באמת התאימו כדי לתת איזושהי תקווה בגלות, אבל הם גם עיכבו את אותה גאולה. מדוע הם עיכבו את אותה גאולה? כי הגאולה לא באה באמצעות איזשהו מנהיג, שליט אחד וכדומה, חכם ככל שיהיה. לא,
היא באה באמצעות כל אחת ואחד מאיתנו. כשאנחנו מסתכלים על הגאולה בתורה, אז אנחנו רואים, הגאולה היא הלכה למעשה שמיטת החובות. היא הלכה למעשה ביטול העבדות, היא שחרור העבדים, היא שחרור השפחות, כדומה. ודאי שהיא השבת הבתים לאלה שאין להם, ובאותו פרק נפלא בויקרא, שגם מציין בשנת היובל, שזאת הגאולה. ובכן, הגאולה הזאת מצויה בידי כל אחת ואחד מאיתנו. אם אנחנו הולכים בדרך האמת, אם אנחנו הולכים בדרך המופת, לא רק קודם כל מבחינה עיונית, קודם כל מבחינה רעיונית, ואז גם מבחינה מעשית, בשילוב המופתי שבין הצדק באזור מותניו והאמונה באזור חלציו. וכדי לסגור את המעגל של השיעור הזה, של המשיחיות שעובר ממשיח למשיח, ניתן לראות את הפעם היחידה שבה המונח משיח מצוי בתורה אצל הכהן המשיח, אצל הכהן הגדול. אבל מה היסוד של אותה כהונה? מה קדם לאותה כהונה? מה שקדם לאותה כהונה זה כאשר משה, שהוא כבד פה וכבד לשון, מתווכח עם יהובה, כן? ואיך הוא יוכל לדבר עם פרעה, איך הוא יוציא את העם מצרים וכדומה וכדומה. ואז אומר לו יהובה באיזשהו שלב, תשמע, אני מביא את אהרון שיעזור לך. למה הוא מביא את אהרון שיעזור לו? כי אהרון יודע לדבר. ובכן, הנה אנחנו רואים את היסוד של הדיבור, של הכהונה הזאת, שהוא יסוד לא של משיח, אלא של משיח. לא של משיחיות, אלא של שיחה, של שיח, של משיח, של משיחה, של משיחים, במסגרת שיח. כי כשאנחנו עומדים מול השיח, מול התוסנה, כן? מול השיח שבוער ולעולם לא יעוקל, כן? שזה שיח נצחי אל עבר האמת, בדרך האמת, אז המקום אשר עליו אנחנו עומדים, אדמת קודש הוא. תודה.